ערב טוב ירושלים! שלום לך, שלום לך ארץ נהדרת, ערב טוב ירושלים, איזה יופי לראות את כולכם כאן הערב. את הערב המרגש והמיוחד הזה תלווה התזמורת הסינפונית ירושלים בניצוחו של ירון גוטפריד. הערב שיצולם לכאן 11 ומשודר בשידור ישיר בכאן ג' השירים האהובים יבוצעו על ידי אומנים שגדלו על שיריו של יהורם גאון. וכן, נספר פה גם כמה סיפורים קצת פחות מוכרים. אבל לפני הכל, בואו נראה איך הכל התחיל. 1939, שכונת בית הכרם בירושלים. בן זקונים נולד לשרה לבית חכים ולמשה דוד גאון, מורה לעברית, צאצא של מגורשי ספרד, ויקרא שמו בישראל, יהורם. יהורם היה תלמיד בבית הספר בבית הכרם, כשדוד בן גוריון הכריז על הקמת המדינה, ומלחמת העצמאות פרצה. משפחתו נשארה בירושלים המחולקת. מיד עם סיום לימודיו התקבל ללהקת הנחל. במהלך שירותו בלהקה הכיר את נעמי פולני, ולאחר שחרורו המשיך לעבוד עמה בלהקת התרנגולים, ואחר כך עם אריק איינשטיין ובני אמדורסקי בשלישיית גשר הירקון. כמעט כל שיר שלהם הפך ללהיט ענק במדינת ישראל הצעירה. גאון החל להתמקד אז בקריירת סולו, נסע לארצות הברית כדי ללמוד משחק, אבל שב ארצה עבור מבחן בד למחזמר חדש, קזבלן, על קורותיו של עולה חדש ממרוקו. יורם, עוד פעם, לא שומעים אותך. סליחה? תנסה עוד פעם אחת, יותר בכל רם. בסדר. גאון התקבל מיד, המחזמר התקבל בהתלהבות C, והפך אחר כך גם לסרט מצליח. מלחמת ששת הימים. יהורם גאון מגיע אל בסיסי הלוחמים בכל רחבי הארץ, משמח, מבדר ומרומם. כשירושלים החצויה חוברה לה יחדיו, קולו של הילד הירושלמי שגדל בעיר המחולקת, הפך אז לחלק מפס הקול של ימי הניצחון המרגשים. ברמה האישית מהר גאון אחרי שחרור העיר אל הר הזיתים. שם מצא את קברי סבו וסבתו, אחרי 19 שנים של עזובה. בתחילת שנות ה-70 יצר גאון את הסרט "אני ירושלמי", על משפחתו הירושלמית ועל זיקתו לעיר הנצח. הסרט האישי, המשפחתי, הניב נכסי צאן ברזל. השירים "הנה ניכן", "השר מונטיפיורי", "מעל פסגת הר הצופים" ועוד. הזיכרונות האלה מבית אבא ימשיכו ללוות את הקריירה שלו, למעשה, עד עצם היום הזה. 1973, מלחמת יום הכיפורים. יהורם מצמיד אליו את דובי זלצר ועובר בין המוצבים, אינטנדר שעליו נכתב "סיירת רוזה, קומנדו קזבלן". ססנו לקראת החיילים בכל מקום שבו היו, הוא סיפר לימים. במין אמוק מטורף ובלתי מובן, היינו איתם כל העת, גם כשלחמו. העלינו אז חיוך כפוא, על פנים מפויחות. אבל הוא לא היה שם רק ברגעים הירואיים דרמטיים, אלא ידע גם להעלות חיוך על פניהם של מיליונים, גם בסתם יום של חול. 1983, בטלוויזיה החינוכית משיקים סדרה קומית סאטירית ששמה "קרובים קרובים". גאון משחק את יורם, האב, ההיפוכונדר, דמות שמלווה אותו כבר יותר מ-30 שנה. והעשייה הענפה נמשכת ונמשכת, בתיאטרון, בקולנוע, ברדיו, בטלוויזיה, בארץ ובחול, בפני ילדים ומבוגרים, בני כל המגזרים. הזמר הלאומי קיבל את פרס ישראל כבר בשנת 2004, ובשנת ה-69 למדינה, בטקס יום העצמאות, הישים משואה, ולא הצליח להסתיר את ההתרגשות. ועכשיו, יום הולדת. יהורם גאון הגיע לגבורות. תודה לך על 80 השנים הראשונות. טוב שבאתם לחגיגה של אבא שלי, אבא היקר שלי. אתם יודעים שיורם גאון הוא אבא שלי, נכון? בסברי מרנן, כן? אתם יודעים את זה. אתם יודעים שהמציאות והסדרה מתערבבים, ואנשים באמת חושבים שזו באמת המשפחה שלי, שאני נשואה לדביר בנדק. צועקים לי ברחוב אנשים, מה קרה שהוא רזם? את לא מבשלת? מה קרה? אנשים חושבים שיורם גאון הוא אבא שלי, וכשיורם נבחר להדליק משואה בטקס העצמאות, צעקו לי ברחוב, מזל טוב לאבא על המשואה. ואני עונה תודה, אני אמסור לו. אני לוקחת באהבה את תפקיד הבת שלך, אבויה, ומודה על כל דקה של עבודה במחיצתך.
זו זכות גדולה לעבוד איתך, להכיר אותך. אני זכיתי, באמת באמת זכיתי, אני אוהבת אותך. אני מקווה שאתה יושב בנוח והבאת מים, כי הולך להיות ערב מרגש וארוך, אבל ערב מרגש בעיקר. ערב פרי יוזמה של עיריית ירושלים וכאן ג' ובהפקת אגף תרבות של עיריית ירושלים. תנו כפיים לעירייה שלכם, מגיע לה. הפרויקט של רביבו, קבלו אותם. מזל טוב ליורם גאון, מזל טוב. מבחינתנו, האגדה והאבא של המוזיקה הישראלית לשלושתנו. איפה מחיאות הכפיים שלכם? זהו כבוד גדול. השירים האלו עכשיו שאנחנו הולכים לבצע יחד עם הקהל הקדוש הזה, אלו שירים שאנחנו מבצעים כל יום בהופעה. גם צעירים, גם מבוגרים שומעים. ושרים איתנו. והגיע הזמן לעשות את זה. בדיוק. בבקשה. בבקשה. אפשר מחיאות כפיים. ירושלים. כשבגרוש היה חור והוצאנו את הזמן על ביצות וכבישים. לא, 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 לא היום חתיכות בארצנו. אך היו, יא חביבי, נשים. בוא נשמע איתכם. כבוד כולו ליורם גאון. בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה נפוח. כולם אומרים איזה כמון עובר נסיטאות, עושים שלום מכל חלום. כל הכבוד כולם היום עם הסתובב, למי למי יש יותר כבוד. כולם היום עם הסתובב, למי למי תמיד למי יש יותר כבוד. אחד הולך עם בחורה ויפו בין ארבעים, אם רק ארצץ לי תהיה ישר בין הידיים. אך לא אפריע לבחור שלא יתחיל לראות, כי זה אצלי פשוט פרנצים. לי יש כבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי למי יש יותר כבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי למי תמיד למי יש יותר כבוד. כשראיתיך ילדה קטנה צוחקת צחוק רחב כזה, פתאום הרגשתי איך כמו סכין אליי נכנס פה בחזה. מיליון פרחים שלחתי לך עוד שני מיליונים מכתבים, אחת אפשרת לצחוק עד שיגעת ברחוב את כל התושבים. שתהי אשתי אך רוזה רוזה את אהובה שלי. אני סחבתי לבנים, דגם שברתי בשבילך, בשביל לראות
אותך מן הבניין אשר בנו אז מולבטר אמרת שאת רוצה לחיות חיים טובים ומתוקים אך בשבילך פתחתי פה ברחוב חנות שקדים וצימוקים שירו איתה בירושלים אך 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 רוזה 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 אופה את האהובה שלי כמה שירים עוד לך אך רוזה עד שתהי אשתי אך רוזה רוזה את האהובה שלי ילדה בת 6 עם בחירה מאוד לא צפויה לאודישן בבית ספר למוזיקה. שימו לב. מקסימה. היו לילות. תבלו. היו לילות. אני אותם זוכרת. אני אותם עד סוף ימי אשא במשעולים בין גן ילך הנרת עמדה עגלת חיי המוסר יורם, תודה רבה על הכל, ומזל טוב. את דרכו האמנותית החל יורם כששירת בלהקת הנחל. למרות שמי ששמע אותו שר את גולני שלי, בטוח שהוא גולנצ'יק, ומי ששמע אותו שר את שיר החובש, בטוח שהיה חובש, ומי שראה אותו משחק בקולנוע, בטוח שהיה מטכליסט. בסרט מבצע יונתן, גילם יורם את מפקד סיירת מטכל, יוני נתניהו, זיכרונו לברכה. אני מתכבדת להזמין את אחיו של יוני נתניהו, ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. ראש העיר ירושלים, משה, סתווית, יורם, והילדים, והנכדים, משפחת גאון, דגאון והדר, סגני ראש העיר
חברי המועצה ותושבי ירושלים, אני שמעתי אותך שר בפעם הראשונה על המזרונים. אתם יודעים מה זה המזרונים? בסיירת מטכ"ל היה הנגר גדול. זה לפני בערך 50 שנה. ושם היו עושים מתאמנים, וכשהיה צורך בלהקת הבידור, הייתה להקת בידור של אדם אחד, לפעמים התלווה אליו שייקה אופיר, לפעמים אורי זוהר, אבל תמיד זה היה אדם אחד שבא אלינו. אנחנו היינו יושבים על המזרונים, ויורם גאון היה שר לפנינו. וגם את זה אני לא שוכח אף פעם. אני לא שוכח את הקשר שלך אלינו, הלוחמים. אינני שוכח את הקשר שלך לאחי יוני, לאברהם ארנן, שגר בביתנו בשנותיו האחרונות, בחלק מהשנים, עוד ירושלמי. ולכן אני חייב להגיד לך, יורם, ששרה ואני נרגשים מאוד מאוד להיות איתך ועם כל הקהל כאן הערב. להתכנס לכבוד בירתנו הנצחית ירושלים, וכשמדובר ביורם גאון וירושלים, זה היינו אך. אני מוכרח להגיד לך שקשה לי להקל את העובדה שאתה נושק לגיל הגבורות. אני מתוודא בפניך שלא רואים עליך, בלשון המעטה. יש לך כל כתיפה, חיוניות כובשת, עברית מוקפדת, מחשבה חריפה, שאיפה אינסופית לשלמות, ואני אומר לך, הכל נותר כמו שהיה אז במזרונים. אין שום שינוי, וזה נורא מתסכל, יורם. יורם יקירנו, כשמלאו למשה מונטיפיורי 100 שנים, נערכה לכבודו מסיבה. הציגו לפניו אדם בן 80, ומונטיפיורי אמר לו, עוד מצפה לך הרבה עבודה. אז ברוח זה אני מאחל לך שתמשיך לעבוד קשה, לחדש ולהתחדש, שאהבת העם לגווניו נתונה לך. ברכות חמות ליום ההולדת, הייתי אומר עד 120, אבל אני מעדיף לומר זאת בירושלמית, שתזכה לחגוג אפילו 200. מזל טוב יורם, ותודה רבה לכולכם. תודה רבה לכם. יורם גאון פגשתי לראשונה כשהוא היה על הבמה עם התרנגולים. הייתי באולם, ומכל הקבוצה הזאת של התרנגולים הוא קפץ לי מאוד לעיניים וגם ללב. היה בו משהו מרגש מהרגע הראשון. במצור הוא שיחק בסרט את החבר הטוב של בעלי שנהרג במלחמה, ובעיניי זה גם אחד התפקידים הנפלאים של יורם בקולנוע. והתחילה חברות בעצם שנמשכת עד היום. גם לפני הצגה ובין הסצנות אני רואה אותו מרוכז מאוד, ו... לעצמו כזה, וגנבתי את זה ממנו ואני עושה אותו דבר. לא, הוא חמוד אמיתי. ואנחנו הולכים באמת דרך כל כך ארוכה כשמדובר באוהביך, אני ביניהם. אוהבת אותך המון המון, מחבקת אותך המון המון. יורם גאון אהוב שלי. תודה רבה לגילה אלמגור. כשמישהו ראשון ובמיוחד אם הוא קזה, הוא הופך מיד מודל לחיקוי ולחיקויים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את החיקוי המקורי. שלום לכולם, ערב טוב ירושלים, אני שמח להיות כאן הערב איתכם. שלום אדוני ראש הממשלה, גברת נתניהו, שלום ראש העיר, מר משה ליאון, או יצמן, גם אתה יושב בקהל. שלום לכם לכולם, אני שמח
להיות כאן היום איתכם, לחגוג את היום הולדת שלי חצי שנה לפני המועד, כי בדצמבר בכלל זה חורף ממטרים, ועכשיו זה קיץ, קיץ כאן. ואני חייב לומר, לספר לכם דבר אחד, שהייתי קטן בירושלים, אבי עליו השלום היה אומר לי, יורם, קורקו למיס קטדו, לסביל קוסקנטה ורדה למור, לקרידו אסטה לביירדו למרטו לבירה לסטאנה, בעברית זה תדיק תדוד. בבקשה. אמר פה אתה בסתר שם על הדמה איפה צבית בלכי נטור של אהבה ולכל היום נרצים אהבה גאווה וכל הכבוד לשר וכל הכבוד לשר אם יהיה רע מחפשים עוד יעלו ובמוסקרה השערים איננו והסוכר יבוד יעלה במחיר אנחנו לא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר ולא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר כולם לא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר לא נפסיק לשיר תודה רבה לכולם בריאות ואריכות ימים ואתה אחד ויחיד אתה ענק ואתה גדול בכל מה שעשית עד עכשיו ועוד תעשה בהצלחה אדוני ראש הממשלה תודה רבה לכולכם תודה רבה. איזה גדול. אחרי הבכורה של הצגת קזבלן באולם אלהמברה ביפו, חיכו כולם במתח לביקורת. חיים גמזו, מבקר התיאטרון שהרג והחיה הצגות, כתב על יורם. לבחור הזה יש לב בלב שלו. ואנחנו הרי יודעים שהלב של יורם שמור יותר מהמתכון למעמולים של סבתא שלי. הלב הזה עובר כמעט כל שבוע, אק"ג, ארגומטריה, אקו, הולטר לב, לא משנה כמה פעמים הוא בודק את הלב, הלב קיים בענק. בכלל, יורם מתחזק את עצמו טוב טוב בתחום הרפואה. רוב חבריו הם רופאים, ואם אני צריכה רופא טוב, אני מתקשרת ליורם. בקיצור, יורם הוא המוקד מכבי שלי. אבל בואו נחזור ללב שלו. יש לו לב ענק. ויש לו גם מקום בלב של כולנו. יש מקום רחוק אחרי הים שם החול לבן הבית חם שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל הבית שם אחרי הים אני זוכר בליל שבת הנר דולק מביט ושוטה זה מקום רחוק מקום נפלא שם מכל חלון שומעים תפילה בחצר הבית הם מובט בתנור עפות חלות שבת הבית שם אחרי הים את העיניים של אבי שם לא אשכח איך מביט אליי מזרח
במקום אשר נשאר רחוק, בלי שירי שבת, תפילה וצחוק, סמטאות צרות מול ים גדול, ובתים ריקים בופים בלי קול, הלב עוד שם אחרי הים. אני שומע כל תפילה מבית ריק, יש מקום אשר נשאר, נשאר הרחק. לכל מקום אשר נבבך, ישנו מקום שלא, שלא אשכח אותו תמיד, אשא עמי אותו אני, אוהב. תודה רבה, כבוד גדול, אתה אדיר, תודה רבה. תיקי דיין, ואני שיחקתי עם יורם גאון בקרובים קרובים, והייתי אחותו, היינו אחים. הכימיה בינינו הייתה נהדרת, והדינמיקה של האחים הייתה כל כך נעימה. אנשים היו אומרים לי, ממש חשבנו שאתם אחים. וזה נכון, כי גם אנחנו משפחה מזרחית, וגם אנחנו משפחה מסורתית, וגם אני יודעת את כל, את כל התפילות בעל פה, את כל האשת חיל, ואת כל התפילות של יום כיפור. והוא גם, והיינו מתענגים על זה. לוס בלביליקוס קנטה, סספירן דל אמור, אלא פסיון במטה, מותפיגו המידולור. הוא מאוד מקצועי, הוא בן אדם מאוד מקצועי, זה תענוג לעבוד עם אנשים מקצועיים. פרק א'. ואיש מקסים ונדיב וחבר, הוא מיתוס, ותמיד הייתה איזה, היה איזה יראת כבוד אליו. תודה רבה לטיקי דיין, ותודה גם לקובי אפללו שעוד יחזור אלינו. לפני 50 שנה הציע יורם גאון ליצחק נבון, זיכרונו לברכה, לכתוב מילים לערב מיוחד בשם רומנסרו, ספרדי, שיעסוק בתרבות יהודי ספרד. כבר באותה שנה נערך המופע הראשון של הרומנסרו, שהיה לנדבך חשוב בהנחלת תרבות הלדינו בקרב הציבור הישראלי. בעקבות המופע כתב יצחק נבון מחזה הנוגע בתרבות יהדות ספרד בשם בוסטן ספרדי, על הסמך תטים, הספרדים התאורים, תרבותם ולשונם. היום לפני 50 שנה עלה לראשונה המחזה שהעלה את קרנה של שפת הלדינו. את דמותה של ויקטוריה בהצגה, שהועלתה על ידי הבימה 2,000 פעם, שיחקה, מי אם לא, גלית גיאת. Tu madre cuando te parió y te quitó al mundo, corazón ella no te dio para amar segundo, corazón ella no te dio para amar segundo. Adio querida, no quiero la
otro amor. Ajar vas otras puertas, espera otro ardor, que para mí sos muerta. Espera otro ardor, que para mí sos muerta. גם המשפחה של האשכנזים באו. היא נשואה ל... טוב, אתם יודעים, מי שרואה יודע. במהלך הקלטת השיר רוח סתיו, אורי זוהר, מפקד הלהקה, המליץ ליורם לדקלם את שתי השורות שניתנו לו במקום לשיר אותן, משום שזמר כבר לא תהיה. שחקן אולי. יותר מ-60 שנה חלפו מאז אותה אמירה. ויורם הספיק לשחק, לשיר, לשדר, ואפילו להיות חבר מועצה של בירתנו. אני מתכבדת להזמין את ראש עיריית ירושלים, מר משה לאון. ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, ורעייתו הגברת שרה נתניהו, סגני ראש העיר, מנכ״ל העירייה, חברי הנהלה, מכובדיי כולם, ואחרון אחרון חביב, יורם היקר, איש ירושלים. קשה לחשוב על עוד הרבה אנשים שהשם ירושלים הוא עבורם כמו שם פרטי, כמו שם משפחה. אנשים שלא משנה איפה הם יהיו ולאן ילכו, ירושלים תלך תמיד איתם. אנשים שהם שגרירים של ירושלים בכל צעד שהם עושים. אתה יורם, הזמיר הירושלמי, מספר הסיפורים של ירושלים, בוודאי מהאנשים הנדירים האלה. האהבה שלך לירושלים כל כך גדולה, כל כך שוטפת, כך שמי שרק עומד לידך חש את דופק הלב שלך. יורם, ירושלים אוהבת אותך מאוד. ירושלים גאה בירושלמים שלה, והיא תמיד תישאר ירושלים שלך.
יום הולדת שמח, ועד, כמו שראש הממשלה אמר, מעתיים. השקט שוב צונח כאן משמי הערב, כדי יד היה מעל התהומות, ושמש אדומה נושקת לתחרב את הפסקות, המגדלים והחומות. ראיתי עוטף אדום והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל אסון. ראיתי עוטפת אור, ראיתי עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל. ראיתי עוטפת אור. הנה זוכר הצל מבין גבעות האורן, קרב בסתר כאוהב אל השכונות, ומול פניו קריצות ריבו עיני האורן, לפתע נפקחו עיניו כנפעמות. ראיתי עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת, והיא נוגנת בי כנבל אסון. ראיתי עוטפת אור, ראיתי בדיממת אשמורת האחרונה נושמת, ובכתיפת שחקים רסיס אחרון מחביא, אך שחר כבר כיפת זהב שלה עודמת, למגעו החם הרך של אור צעיר. ראיתי כמה שנים אני אוכל להגיד לא רק
השתתפתי בערב הזה לכבודך, אלא אנחנו גם נולדנו באותו תאריך. אז אני מחכה ככה לאנרגיה של יורם גאון. תודה רבה על הזכות. אני ראיתי את קזבלן אולי 40-50 פעם, כי אמא שלי שיחקה שם. אז הספקתי להתאהב בך, יורם, מכל כיוון אפשרי. לא פיללתי שאחרי 50 שנה, כן, 50 שנה, אני אהפוך לריקי רוזן המעצבנת שמדברת לא יפה אליך. ואני רוצה להתנצל בשמה שהיא כל כך מגילה ומתנהגת בצורה כל כך לא מנומסת. מה זה מה חשוב שם? ואילו אני, שבאמת אוהבת אותך, רוצה לאחל לך מזל טוב מכל הלב. תגשים עוד המון חלומות, וכן, העיקר הבריאות. מאחלת לו שימשיכו לאהוב אותו כל כך בעוצמה כמו שאוהבים אותו עכשיו. שימשיך לשחק. שימשיך לשיר, שימשיך להיות בריא ולהיראות חתיך. תראה איזה נחמדה היא פה פתאום, אה? אתם יודעים שבאמת חושבים, אמרתי לכם כבר שחושבים שזה אמיתי, ואני חייבת לספר לכם סיפור, אני חושבת שסיפרתי לך את זה, שחמותי האמיתית הזמינה אותנו לחג האחרון, וכולם חושבים שזאת חמותי. אז אני הלכתי לחנות כלי בית, ואמרתי, אני אסיים עם המתנות לחג. ראיתי שני סירים, יש סיר כזה ברזל, והשני היה ב-50%. אמרתי, אני אקנה אחד לחמותי, אחד לגיסתי, וסיימתי את הסיפור. אני מגיעה עם שני הסירים לקופה, אז הקופאית אומרת לי, סליחה, למה שני סירים? אמרתי לה, אחד לחמותי, אחד לגיסתי. היא אומרת לי, לחמותך? לא הייתי קונה מזלג לחמותך. אמרתי לה, למה? מה זאת אומרת? היא אומרת לי, היא לא סובלת אותך, את משקיעה עליה סיר כזה יקר. אמרתי לה, מאיפה את יודעת? מה מאיפה אני יודעת? איך שאת יוצאת מהבית עם תנפת עלייך, היא אומרת לי. אמרתי לה, מתי שמעת אותו? אומרת לי, ביום שישי בערב. אז הכל מתערבב. אבל ככה זה קורה גם במשפחות הכי טובות. ותכלס, אין על המשפחה. אני מתכבדת להזמין את ביתו של יורם גאון, הילה גאון לבמה. אחותי. ערב טוב, כבוד ראש הממשלה ורעייתו, אדוני ראש העיר ירושלים ורעייתו, משפחה אהובה, קהל נכבד ויקר, והכי חשוב מכולם, אבא. מזל טוב, אבא שלי. כשהציעו למשה ולי לברך אותך על במה זו, בערב שכולו לכבודך, התלבטנו כיצד אפשר לעמוד במעמד הזה ולנאום מול כולם. לכל אחד מאיתנו יש תפקיד במשפחה, ואין ברור מזה שזהו חלק בלתי נפרד מתפקידך, לעמוד על הבמה. זה הבית שלך, המקום הבטוח, שבו אתה מאפשר לעצמך בכל שנה להיחשף יותר ויותר, ולהראות לכולם, ובעיקר לעצמך, עד כמה הלב שלך עצום. ובכל מעמד, כזה או אחר, אתה מאפשר לקהל העצום לגעת בלבך עוד קצת. וכך אתה זוכה כל שנה לעטוף באהבה כל כך הרבה אנשים בטוב לבך. אז החלטנו להניח בצד את הרשמיות שאירוע כזה דורש, ופשוט לברך אותך מכל הלב. מהיום שאני זוכרת את עצמי, תמיד שואלים אותי איך זה להיות הבת של יהורם גאון. והתשובה האוטומטית היא שלי, רגיל. היום, כשאני בעצמי אימא לשלושה ילדים, אני מודה שאין שום דבר רגיל בלהיות הבת שלך. מאז ומתמיד אתה מחנך אותנו בכל דרך אפשרית, לענווה, תרומה לזולת, לערכים ומסורת יהודית, לאהבת הארץ, לתרבות, השכלה, לעבודה יומיומית קשה, וכמובן שהמשפחה הינה הדבר הכי חשוב שקיים עבורנו. לא פעם שמעתי מאנשים שהם חושבים שהדלתות נפתחות בפנינו ללא כל קושי, רק כי אתה אבא שלנו.
ואתה אבא, במחשבה מאוד מיוחדת ואופיינית לך, תמיד הובלת אותנו למסלולים שכל אחד מאיתנו יבלוט מכישרונו שמיוחד לו. שלא נרגיש, ואפילו לא לרגע, מסונברים מהעילה שמקיפה אותך. וזה, אבא, זה לא רגיל. זה הכי מרגש, מיוחד, וזכות עצומה להיות הבת שלך. מי שמלווה אותך לאורך השנים, מכיר את שני המכתבים שאתה מקריא בהופעות, שסבא, משה דוד גאון, זיכרונו לברכה, כתב לך. אלה מכתבים שחושפים את הקשר האוהב בינך לבין סבא, אבל אי אפשר להתעלם מהביקורת שלו כלפיך ודרך החינוך הנוקשה, הבלתי מתפשרת. בהופעות שלך אתה מקדיש חלק נכבד לאביך, ואתה מקריא את המכתבים האלה בהומור, והקהל צוחק ונהנה, ואתה מסיים בהתרגשות ואומר, כל מה שאני זה האיש הזה. עבורי אבא, זהו רגע בלתי נשכח בהופעה, שחלק מליבי נצבט על כך שסבא לא הספיק ולא זכה ליהנות מהאדם שגדלת להיות. והנה היום, התמזל מזלי, ובמקום הזה, בירושלים, הבית האהוב שלך, אני פונה אליך סבא, ומספרת לך דברים שלא הספקת לדעת על יורם, בין הזקונים שלך. בצניעות רבה, חשוב לי לספר לך שהבן שלך גדל להיות אחד האנשים הכי מוכרים במדינת ישראל. בזכות כישרונו האדיר, יכולות המשחק המצחיקות והנוגעות ללב, בזכות קולו שמלווה את כל השמחות, חגים, וגם את המלחמות וימי הזיכרון הקשים מנשוא במדינת ישראל. הבן שלך זוכה במאות פרסים ותארים בארץ ובעולם, בזכות תרומתו הבלתי פוסקת לכל סוגי האוכלוסיות. ואולי הכי חשוב, הבן שלך דואג, שומר, מלווה, אוהב, ומעביר את החינוך והמורשת שלך אלינו ואל ילדינו, עם המון כבוד והערכה. והיום סבא, בזמן שאני עומדת כאן ומברכת את הבן שלך, אבא שלי, ליום הולדתו, לבריאות ואריכות ימים, מול כל כך הרבה אנשים שאוהבים אותו. חשוב לי שתדע סבא, בשמי ובשם אחי הבכור משה, הקרוי על שמך, כל מה שגדלנו להיות, וכל מה שאנחנו עוד שואפים להיות, זה האיש הזה, אבא שלנו. מזל טוב, אבא אהוב. מקצווי אותה שכונה דרומית בית אבי חוזר אל חלומי עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי שם עומד ובין הדוכנים בענן ענוק של תבלינים בין שקים על המדרכת שמהם הביא פת לחם שם עומד ובין הדוכנים בין שקים על המדרכת שמם הביא פת לחם שם עומד בין הדוכנים בית אבי יושב אל השולחן בין ימים של חול ויום של חג
בתפילות של בן ארבעים על הלחם על הבית בית אבי יושב אל השולחן בתפילות של בן ארבעים על הלחם על הבית בית אבי יושב אל השולחן הנה הוא בית אבי יושב על השולחן בית אבי עומד עדיין שם אבי עומד עדיין שם אך ללא בנם ובלי יושב ואני זוכר עדיין ריח תבלינים וקיץ בית אבי יושב אל השולחן ואני זוכר עדיין ריח תבלינים וקיץ בית אבי עומד עדיין שם תודה רבה, תודה רבה על הזכות, תודה רבה תודה רבה לקובי אפללו איזה קול כשהיה בכיתה ג' כתב אביו המודאג של יורם מכתב למורים בבית ספרו, אילה הזכירה את המכתב קודם. אני אקריא את המכתב. יש לי הרושם כי הוא מעתיק עבודות מרוכזות מתלמידים אחרים בשעות הדחק. והכל נעשה ונלוש אצלו ברגע האחרון על קצה המזלג. כולי תקווה שתוכל הנהלת בית הספר ברוב אדיבותה להיות לי לעזר ולקבל על עצמה לפקח בקפדנות על תלמיד זה למען תהה אימה ציבורית על אורחותיו. אז אימה ציבורית לא הייתה פה, והציבור מצידו פשוט רצה שיורם ישיר, ישיר בציבור. שרה לשרון, גבירותיי ורבותיי. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו זכינו, ויש לנו מזל, וקרה לנו נס, האיש הזה. יורם גאון שמנגן לנו את כל החיים. אמרו לי שבירושלים חם כמו בטבריה. אז בגלל שזה לא כל כך נכון, אתם מוכנים להתחבק ולשיר סימני דרך. אני פוסע, עוד אני פוסע, לחפש אחרי
כל השנה כיצד הוא קם שהוא מריח סכנה, איך מתעורר ומי נובג יבא עד צ'ילה, כי הוא יודע שאם אין אני למילי אז לחייב. האם הזה, האם הזה, האם הזה, כמה טוב שהוא כזה, שהוא סושטונה בלי להתבייש לכבוד הנוער שעומד אל מול האש, לבני תימא, לבני אלג'יר, לבני היקים, לבני עקיבא ולבני ירושלים. אז לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, כמה טוב שהוא כזה, שהוא שמח. תודה רבה לשרה לשרון. הפגישות הראשונות שלי עם יורם היו 400 פגישות בערך, אבל חד צדדיות. כי הייתי ילדה ביפו, גדלתי ביפו, והייתי מתגנבת לאחורי הקלעים של אלהמברה, וראיתי את קזבלן בערך 400 פעם. אבל פגישות ממש חד צדדיות. הוא לא ידע שאני קיימת. אני הרצתי אותו בטירוף. הוא נסיך במילה אחת. עכשיו אנחנו נשואים כבר שש שנים, זה יפה. אני חושבת שעם ססי רבתי יותר בשש השנים האחרונות האלה, מה שעם יורם. כשהוא גילה שהכיסא שלו, שהוא יושב בו תמיד, הקורסה, אם לוחצים היא קופצת אחורה, אז הוא הפך את זה לפואנטה. שלא יכולנו להתאפק, כי כל פעם שמשהו הרגיז אותו, אז הוא היה לוחץ, לא פקוסה את הקופצת. חלס. יש לו נועם הליכות. יש לו עדינות. כמו שרצתי אותו שהייתי קטנה, כך הוא. מה הוא לא עושה בחיים? הוא בחיים לא יצטלם עם סמלת קלה. אני אגיד לך למה. כי הרעיון הראשוני לעשות את הפתיח היה שהבנים יהיו בסמלות לבנות והבנות יהיו במכנסיים, משהו מופרע. ואז אני ראיתי כשהם באו להציע את הפתיח, יורם מסתכל ככה וידעת שנבר בחיים הוא לא יעשה את זה. הוא לא יצטלם. עד כאן, אני לא מצטלם בעירות. הביאו גם את אימא. תודה ליונה אליאן, תודה רבה. יותר מ-20 שנה שיורם גם משדר לאומה, נכנס לנו מהנשמה, גם מהרדיו, עם תוכניתו גאון ברדיו. אני מתכבדת להזמין את מנהל כאן ג' יובל גנור ואת יורם גאון לבמה.
ירום גאון היה הזמר הישראלי הכי גדול עוד לפני שנולדתי, בדור של הוריי, כשבגרוש היה חור. אבל גם בדור שלי, כשאני הייתי בבית הספר, אני זוכר היטב איך כולנו למדנו ממש בשיעור מסודר את הריקוד של עוד לא אהבתי די. והדורות הצעירים יותר מכירים אותו לא רק מהמוסיקה, אלא גם מהקולנוע ומהטלוויזיה, מקרובים קרובים, דרך שישי בגאון ובית ספר למוסיקה והצברי מרנן, ואם זה לא מספיק אז יש גם גאון ברדיו. המופע הזה הערב הוא יוזמה של כאן ג' שהיא הבית של המוסיקה הישראלית, מה שאתם מכירים כרשת ג'. באנו עם הרעיון לפני כמה חודשים אל עיריית ירושלים, שהיא הבית של יורם, והיא מיד הרימה את הכפפה. יחד עם המופע המיוחד הזה אנחנו מייסדים היום בכאן ג' מסורת, מסורת של הוקרה והכרה באבות המייסדים של הזמר העברי, וכך נעשה מעתה בכל שנה. ומי ראו יותר בהגיעו לגבורות, לפתוח את המסורת הזאת, ואותו לסיום, כבר הזמנו לבמה, ואני מבקש להעניק לך את התעודה הזאת. יורם, אתה מוכן? אנשים באו לשמוע אותך, יש לך כוח לשיר לנו איזה משהו? אולי אתה רוצה להגיד קודם, המיקרופון שלך. קודם כל אני מתנצל, קודם אני הייתי נאלץ לעזוב לשם, כי ראש הממשלה ביקש ממני, היה איזה משהו מדיני שהייתי צריך לצאת לפתור, והוא לא רצה לעזוב, אז אמרתי לו, עזוב, תן לי, אני אפתור את זה, ואתה תישאר לשבת. אדוני ראש הממשלה והגברת שרה נתניהו, אדוני ראש העיר ירושלים מר משה ליאון והגברת ליאון, ידידי נפשי אשר בקהל, משפחתי היקרה כל כך, לפני שאני אומר ערב טוב, קודם כל תיקון טעות. האירוע הנפלא הזה שהיינו עדים לו הערב איננו יום הולדת, כי יום ההולדת שלי הוא עוד המון זמן. ליתר דיוק, עוד חצי שנה. אתם יודעים מה זה עוד חצי שנה בגיל הזה שלי? זה שישה חודשים. אני לא מדבר על כמה ימים זה, ושעות ודקות. בקיצור, זה עוד המון זמן צעיר. ואפילו שכך, כשאני מדבר על אנשים אחרים שאני יודע שהם בני 80, אני מדבר על אנשים מבוגרים ממש, שלא לומר זקנים. וזה לא מתחבר לי בכלל עם הגיל הזה, שנחת עליי במפתיע, כשכל הווייתי ועשייתי לא מוכנים לו בכלל. סבא שלי בעיר העתיקה כשהיה בן 70 היה חסר שיניים, הוא היה כפוף ועם משקפי סיפון. אבא שלי שנפטר בן 69 תמיד נראה לי מאוד מאוד מבוגר, ואני מנסה להתחבר לגיל הזה כמו שהטבע מאלץ, וזה לא מצליח לי. אתם יודעים מה? הלוואי שלא יצליח לי אף פעם. שפרו עליי גורלי ומזלי, שהרי בתום ערבי הוקרה שכאלה אומרים בדרך כלל, חבל שהוא לא זכה לראות כמה אוהבים אותו. ואני זכיתי. ואושרתי עד למעוד. ואני עומד כאן נרגש כדי להודות על כל הטוב הזה שהרעיפה עליי העיר ירושלים באמצעות חבריי למקצוע המשובחים כל כך. כשמלאו לי יצחק נבון, זיכרונו לברכה, נערצי הגדול 80 שנה, שאז הוא היה כבר לדידי מאוד מאוד זקן,
הנחיתי לכבודו את הערב, והוא כתב לי כמה ימים אחר כך ככה: יהורם היקר והאהוב, קבל את תודתי העמוקה על הנחייתך המבורכת ועל איחוליך בהגיעי ל-80. אתה קרוב מאוד לליבי במעשיך ובדבריך. ובהגיעך לגבורות, אל תשכח להזמינני, ארצה להיות מנחה הערב שלך, מכאן או ממרום. אוהבך מאוד, יצחק נבון. כשהדברים... כשהדברים נכתבו, הם נשמעו לי אז כמו בעוד 1,000 שנה. והנה זה כאן ועכשיו והערב. ואין לי ספק שגם יצחק נבון אהובי מנחה, כפי שהבטיח, את הערב ממרום, במבטו החם והאוהב, כשהוא מוקף במלאכי שירה. אני נרגש עד עמקי ליבי היום, וסוגר כאן בחיקר ספרה הרבה מעגלים. אני אזכיר רק 2 מתוך הרבים. מעגל אחד יקר לליבי במיוחד, שהחל אותו אבי הטוב כפקיד ומורה לעברית כאן בעיריית ירושלים, במחלקת התרבות, מתענה כל שנה מחדש בבקשה לקביעות אותה לא קיבל לעולם. והנה אותה מחלקת תרבות שנים רבות אחרי, מארגנת לבנו הקטן והזמר ערב מן היפים שהיו כאן במחוזותינו בירושלים. מעגל אחר, שנים שהופעתי ברחבי תבל עם הפסנתרן בן גילי, דני גוטפריד, ופעם התנצל בפניי דני, ידידי בן גילי, על אילוץ שבעתיו לא יוכל לנסוע עם מי לחוץ לארץ. ככה פעם את הילד שלי, הוא אמר לי, הוא גם מנגן יפה. והוא התכוון לילד הקטן שהיה מסתובב בבית ומפריע בעודנו מקיימים חזרות. לא כל כך רציתי לקחת את הילד הזה, כי לא שמחתי עליו, על הילד, אבל בסוף נאתרתי. והילד הזה שהגיע בראשו לקלידי הפסנתר כשעמד על בהונות, הוא המנצח כאן הערב. והוא מטובי המנצחים שלנו, מטובי המנצחים בארץ ובעולם. בימים אלה, שאני מתבקש להופיע עם תזמורות סימפוניות, אני מקפיד להופיע רק עם הבן, כי האבא, איך לומר, לא צעיר. אני לא יודע מאיפה להתחיל את התודות לערב המרהיב הזה לראש הממשלה והגברת שרה נתניהו, שעשו לי כבוד גדול ובאו לשמוח בשמחתי. תודה רבה לכם. לראש העיר הנלבב משה ליאון, שסייע בכל מאודו לעושה הערב הזה, שאכן זאת תהיה חגיגה ירושלמית כבירה. לכאן תאגיד השידור הישראלי וכאן ג', מנהל תרבות, חברה ופנאי ואגף תרבות ואומנויות של עיריית ירושלים, מפיק ובמאי המופע רן צחור שהפליא לעשות, התזמורת הסימפונית של ירושלים בניצוחו של ירון גוטפריד, חבריי האומנים הנפלאים שפרגנו לי בכל לב, בראשם ביתי המוכשרת כל כך מסברי מרנן רותם אבוהב, כל מברכיי שהפתיעו אותי בגדלות נפש ולקחו חלק בערב, לחבריי שבקהל בו יושבים טובי רעיי, תקווה מזכירתי הנאמנה, בני וביתי משה דוד והילה, ומשפחתי האהובה כל כך על כל שלוחותיה. תודה לכולכם מעומק ליבי. אך, רגשת אותנו. עכשיו תשיר, כן.
אתם צריכים לעזור לי. אני מאוד נרגש. אני הולך אלייך כל ימי, אני הולך אלייך בסונבר, אבנים פוצעות את כפותיי, אבל אני אין לי מרגיש דבר. אני חוזר לארץ לזמן, מושיט ידי ללטוף את שערי, הנה אני כאן, אך כמו יונה פצועה, אני נופל תמיד מול שערי. הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. אני האיש אשר תמיד חוזר, חוזר. אני חוזר באלף גלגולים, אני נזיר בין מלך וקבצן, ובלילות בבקות השואלים אני חולם וארבח בו בזמן. אני רואה אותך הרחוקה כמו נסיכה שבויה במגדלים, בין סורגים יושבת ומצפה. האלוהים, האלוהים דודים, הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט מן הגדות, הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו בר. אני האיש אשר תמיד חוזר, חוזר. ואת חיכית כמו האבנים וכמו הבור להלך בנדל, זריחות רכות נשקו אותך פנים, שפיות ודורות נשקו אותך צוואר. אחריתך יושבת ומצפה, ובעינייך אור וצבע רב, אך לקחתיך איתי אל החופה, את היחפה כתר של זהב. הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט מן הגדות, הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו בר. אני האיש אשר תמיד חוזר, חוזר.